הוא פה על השולחן. צלמת אותה? תסתכלי איפה מאיה, איפה מאיה? אנחנו בפלאפון יאללה, אנחנו נהיה בקשר, אמא. אנחנו בפלאפון העבודה שלו. אמא, אני בפלאפון של העבודה שלי בלבד. אוקיי. אני לא שכח את הנייד. יש לי רומן איתך ועם אבי גרגיר, אתה רשום לי תחת אבי גרגיר, אז אני כל הזמן צלצלת לאבי גרגיר, הוא לא מבין מה אני רוצה ממנו. חושב שאני התאהבתי בו לפחות. אריאל, ביי מתוקה. נשיקה? ביי. נשיקה לאמא? אני משוגעת. ביי ביי. ביי. חבר'ה. תביאי פה. ביי חמודים, תהנו. זה שלי. החולצה? ראית איך הגופייה של גיא יפה עלייך? שהיה 2 דקות. לאן אתם? איפה השוקולד? בסרט. הסרט הזה שראינו את הסרטי חוצות שלו. באמת? כן. איך קוראים לו? מסיבת רווקות. אני ועופר היינו לפני יומיים. באמת? איך היה? הם אמרו שמאוד טוב. מאוד נהנה. לא? תהנו, יש שם קטעים מאוד מצחיקים. כן. יש שם קטעים, מה זה מגעילים? שאתה רוצה להקיא. כמו בסרט הקודם שהיינו. זה קטעים הרבה יותר מגעילים. פה? לא, יש פה קטעים, מה זה מגעילים, חבר'ה? מה זה מגעילים? אבא כל הזמן זה, אני דווקא צחקתי, זה לא שלא צחקתי. מה זה מגעילים? מה היה שם? סוטים? מחייות פתאום, חפות קלקול כבד מחרבנות באמצע, תביאי לשאול, תסתרי זה מצחיק. בואי, יאללה, בואי שוקולד. צריך להעלים מפה את השוקולד. כמו בעלה, לא תמצא. היא מכירה את זה מגיל 0. מאיה הקטנה, מאיה הקטנה. אריאל ככה אמא. מאיה הייתה שהיא הייתה קטנה. קופי שלה.